נתקדם כדי שאנחנו נבין מה המעלה של חודש ניסן ואיפה אנחנו נמצאים בתוכו. אומרת המשנה במסכת ראש שנה בדף ב', משנה ראשונה, ראש השנה הוא ראש השנה למלכים. מתי חודש ניסן בראשו אנחנו מכתירים את המלכים להיות מלך, זה נקבע. יפה, אבל זה מלכים בעולם, מה זה קשור לעם ישראל? אז אומרת הגמרא במסכת שבת בדף ס"ז, שכל עם ישראל נקראים בני מלכים. זאת אומרת שכל יהודי ויהודי הוא בן של מלך. אבל אני לא רוצה להיות רק בן של מלך. מה אני רוצה להיות? מלך. כי אמרת חודש ניסן הוא ראש השנה למלכים. אז למה להיות בן מלך? רוצה להיות מלך בעצמי. אומר הזוהר הקדוש בתיקוני הזוהר, יתקראו ישראל בני מלכים. זאת אומרת שהזוהר הקדוש קורא לעם ישראל לא בני מלכים, אלא מה? מלכים ממש. זאת אומרת, אני מלך, אתה מלך, כל אחד מלך, לא בן של מלך. אני רוצה לשאול אתכם שאלה, אבל מי שיודע לענות תשובה יענה, מי שלא יחכה לפעם הבאה. מצד אחד הגמרא אומרת אנחנו נקראים בני מלכים. מצד שני מה אומר הזוהר הקדוש? עם ישראל נקראים מלכים. מצד שלישי אומרת הגמרא במסכת גיטין דף ס"ב עמוד א', פלא גדול, דעה אחרת לגמרי. ברשותכם, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אומרת הגמרא בזה הלשון, מן מלכי רבנן הוא. מי נקרא מלך? תלמידי חכמים. אז זו שאלה קשה. מצד אחד אתה אומר בגמרא בני ישראל בני מלכים ולא מלכים. הזוהר אומר עם ישראל מלכים. ומצד שני מה אתה אומר? שהגמרא בגיטין אומרת שאנחנו נקראים רק התלמידי חכמים מלכים. אז מה באמת? שאלה קשה. זה שאלה בתוך שאלה בתוך שאלה. אבל אני אענה לכם תשובה יפה מאוד. הנפש החיים של מרן רבי חיים מוולוז'ין, זכותו יגן עלינו אמן, הוא אומר זה תלוי בך. כל יהודי בעולם מלך. כל יהודי בעולם בן של מלכים. אבל אמרת שתלמידי חכמים נקראים מלכים, הם השתדלו לקיים בעצמם להיות מלך. אתה יכול להיות שחלילה וחס יש לך את כל הכוחות, יש לך את כל הברכות, יש לך את כל ההשפעות, יש לך את כל הישועות. שאלה, אתה משתמש בהם או לא משתמש בהם? תלמיד חכם שיודע שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים, והוא אבא שלנו, והוא אומר לי אתה הבן שלי, ואני נותן לך להשתמש בשרביט שלי, להבדיל שרביט של מלך, אז אתה בשביל בורא עולם בן מלכים, בן מלך. אתה בשביל עצמך, לעצמך, אתה בן שלי,
אבל כשרוצים להגיד עליך מי אתה, מה אומרים? מלך. ומה אומר הזוהר הקדוש? מה זה בכלל מלך? מלך זה אדם שהוא לא רק שיש לו הכל, לא רק שהוא יכול לקבוע בהכל, הוא גם יכול לגרום לכולם ליהנות מהכל. ולכן למלך יש כביכול בעלות בעולם, שימוש בעולם, יכולת לקבוע בעולם. ואני אומר לכם דבר, לדעתי כשאני אומר את זה, ואני אומר את זה הרבה, אבל זה מזעזע אותי מאוד, שאומר בורא עולם, צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. הקדוש ברוך הוא גוזר וצדיק מבטל. אז מי המלך שקובע בעולם? הצדיק, התלמיד חכם, הוא המלך. זאת אומרת שהשלטון למעלה ולמטה אצל מי? אצל התלמיד חכם, הוא המלך. אבל מה יתגלה לנו כאן חידוש גדול? שאין דבר כזה שבן אדם יגיד, אבל הגמרא בסגיטין דף סמך ב' אומרת, מן מלכי מי מלך? רק תלמיד חכם. מה פתאום? אתה ואתה ואתה וכל יהודי באשר הוא מלך. יש רק מלך פוטנציאל, יש לו כוח, יש לו אפשרות בפנים, אבל יש מלך שיש לו כוח בחוץ, שהוא מראה את ההמלכה שלו, מראה את הכוח שלו ומוכיח את הכוח שלו. איפה ראינו הוכחה לדבר הזה? אני אומר לכם, זה מה שאומר התנא באבות. כל המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. זאת אומרת, כשקיבלת על עצמך להיות תלמיד חכם, אתה עוד לא תלמיד חכם, אבל קיבלת להיות מלך. קיבלת על עצמך ללמוד את תורת השם. אומר לך בעולם, עכשיו אין לך בכיס כלום, אין לך במוח כלום ולא בלב כלום, אבל אתה כבר מלך, כי התעורר בך מה שקיבלת כשהיית במעי אמא שלך. קיבלת את כל התורה, מתעורר אצלך תקווה כמו מלך. אבל אל תזוז ימין ושמאל, תמשיך לדבוק במשימה עד שתהיה מלך, כי הבא להתאר מסייעין אותו מן השמיים. זאת אומרת, מוריי ורבותיי, אם אני רוצה להגדיר את המעלה ואת המעמד ואת הכוח שיש בחודש ניסן, הרי זה בכל השנה אתה יכול להיות, מה המיוחד? הנה אני אומר לכם משהו מאוד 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 חשוב, ותשמעו אותו באוזניים ואתם תבינו כאן מראות אלוקים. מביא מרן החידה, רבי יוסף חיים דוד אזולאי, זכותו יגן עלינו ועל כלל ישראל, בשם זקנו החסד לאברהם, הוא אומר את הדברים האלה הבאים: טעם שאמרו חכמינו זיכרונם לברכה, שואלין ודורשין בהלכות הפסח, למד יום קודם הפסח? למה כתוב שאדם צריך לדרוש בהלכות הפסח 30 יום לפני הפסח? מה העניין? כדי שתדע, זה הפשט, שתדע, אתה מגיע ליום אחד, כן, אל הסדר, זה 7 ימים החג, אבל באותו יום, אם אתה יודע לקיים את ליל הסדר כמו שצריך, סידרת את החיים שלך. אם נהגת קדושה בלילה הזה, הקדוש ברוך הוא אמר לך, זהו, אתה בן חורים. כל משאלות ליבך לטובה התקיימו, התממשו. למה? זה ליל הסדר, מסדר את הכל. למה קוראים לחודש הזה גם חודש האביב? כי אומר רבינת משה, ספר קדמון, כן רבי אשר, אביב זה ראשי תיבות, חילוק של המילה, אב י"ב, אבא של כל 12 החודשים. אבל בגאון מבין למה שהבאתי, אתה לא רק אבא של י"ב חודשים, אתה אבא של הרבה שנים. אבל שימו לב מה אומר הרב.
ואפרש לך על פי מה שכתב זקני הרב בעל חסד לאברהם, זכרו לברכה לחיי העולם הבא, זכותו יגן עלינו אמן, מעיין שני נהר נ"ז. שימו לב, כי בכל שנה ושנה 30 יום קודם הפסח עושה הקדוש ברוך הוא לישראל משוא פנים. זאת אומרת, לא מגיע לך, לא צריך לתת לך, לא נשמע אותך, אבל מגיע 30 יום של פסח, הקדוש ברוך הוא עושה, איך הייתה אומרת לי, אמא שלי עליה שלום, היא הייתה אומרת לי, זה פתגם חזק מאוד. היא אומרת לי, לפעמים בני, הקדוש ברוך הוא גם עושה את עצמו לא רואה. תעשה את עצמך לא ראית. זה בסדר. השם ירחם, השם יסלח. אומר לך בורא עולם, תעשה את עצמך, כביכול הוא עושה את עצמו לא רואה, עושה משוא פנים. ברוב חסדיו הוא מתחיל להוציא נפשותיהם מהיכלות הטומאה מעט מעט, שיעור אחד חלק משישים בכל לילה, ומכניס אותם לקדושה ולטהרה. זאת אומרת שבן אדם מגיע מהיום, שבוע לפני, עד ליל הסדר, נקי צח ומצוחצח, קדוש וטהור. באיזה דרגה? כמו שעם ישראל הגיעו להיות במעמד הר סיני, לקבל את התורה. תבינו רבותיי, זה משהו שמעיף את הבן אדם למקומות גבוהים מאוד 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 מאוד, לרום הרקיעים. אתה מגיע לרמות שאין להם תיאור ואין להם שיעור. זה החודש הזה, זה המעמד שלך, אבל איפה זה מתבטא אצלי בחיים? איך אני לוקח את זה אליי לשנים? איפה אני יכול לראות בעצמי שיש לי מלכות? בעצמי שאני בן מלך? אז שימו לב מה אומר הזוהר הקדוש, התנא אלאי רבי שמעון בר יוחאי זכותו יגן עלינו אמן. למה למלך קוראים מלך? מה המשמעות שלו בזה שאתה אומר לו מלך? מלך, אומר הזוהר הקדוש, זה ראשי תיבות, מ' מוח, למד לב, כף כבד. אם לאדם יש מוח תקין ולב בריא וכבד בריא, יש לו שלטון על כל הגוף. כן, יש לך רמ"ח איברים, יש שישה גידים, אבל מי משליט בהם כוח? מי נותן בהם עוצמה? מי גורם להם חיות ותפקוד 100% פלוס רגע שנייה? אם שלושה דברים הללו אצלך חזקים, אז אתה מלך, כי יש לך שלטון על המוח, על הלב ועל הכבד. זה ראשי תיבות של מלך. תשאל אותי כבוד הרב, זה כזה פשוט. ליבי במזרח ואני בסוף מערב. אנשים בעוונות הרבים, הוא מדבר איתך והוא חושב משהו אחר לגמרי. הוא יושב לידך והוא טס בעולם אחר לגמרי. אין לו יישוב הדעת, רחמנא ליצלן. מה חסר לבן אדם? שיהיה לו התיישבות, שיהיה לו רוגע, שיהיה לו הנאה, שיוכל ליהנות ממה שיש לו, שיוכל להבין את עומק הדברים שיש לו בחיים. אין לו שלטון. אמרו שלמה המלך עליו השלום שלט בכיפה. מה זה בכיפה? בכל העולם כולו. יש היום טראמפ בארצות הברית. זה, אתה לוקח כמה אומות בעולם, וזה ברית שקרתו לשמוע על נשיא ארצות הברית. הוא מאחד את כולם. אבל יש לך עולמות נוספים, שם הוא לא שולט. הוא יאיים עכשיו טראמפ על איראן, איראן מחזיר לו, תימן משיב לו, זה עושה ככה, אתם רואים, פה יש מדינה, אבל יש בעיות עם עזה, יימח שמה ושם זכרה, וכל אויבי ישראל יהיו כאבק דק והתאדו מהעולם. מה זה שלטון? שלטון זה שלמה המלך. לא היה אדם שירים יד ורגל, התבטלות מלאה.
שלט על כל דבר שיש בעולם. כלום לא יכל לזוז חוץ משלמה המלך. בסוף, על מה הוא שלט? על מקלו. מקל שלו, עליו הוא שלט. כדי להגיד לך, אם אתה רוצה לשלוט על העולם, ואתה רוצה לשלוט בביתך, לא חלילה וחס כדי להטיל אימה ופחד. איזה יפה זה שבן אדם יודע שמה שהוא רוצה עושים. לא מה הוא אומר. אמרת זה כבר לא טוב. רק אתה רוצה, עושים את הרצון שלך. זה שאמר רצון יראה ויעשה. זה מלכות. הכל מיושב, הכל מסודר, הכל זורם, הכל הולך, הכל צח ומצוחצח. דבר שאי אפשר להבין. רק בורא העולם יכול לתת לבן אדם את זה.